זה הדבר שהתכסתי איתו בלילה, זה מכסה רק שכבה אחת, המזרן. מצאתי את עצמי מתעורר עם איזה בדואי ככה, וגמל. כל לילה הייתי ככה, אני לא חושב שזה היה לילה טוב. לא הייתי מסכם את זה כלילה טוב. Do you think it was a good night yesterday? So fun. It was so much fun. את מוכנה להסביר מה קורה עכשיו? אני פשוט אוהבת אותך, אוהבת. אנחנו מחלקים את הכוסות, רק לנו הישראלים. אנחנו נסגר אצלנו מלא אלכוהול ומשתכרים, ואז מעבירים את הפעילות שאנחנו שיכורים. Let's go drink. Let's go drink. לחיים. מה אני, אבל אני לא... בואי. I have only one booth. Yeah, blow it. Yeah. סיוון? מה קורה? אז אני לא ראיתי אבל. משהו רטוב, ובדקתי מה רטוב אצלי. אוקיי, מה אני... ממי, אני יודע מה רטוב אצלך. זה נראה כמו בוקקי, אחו שרמוטה. אני לא הלכתי איתו, אנחנו רק ישבנו לדבר. נגמר לך כל האופציות בקבוצה, אז הלכתי עם המדריך. תקשיבו, כשאין וגם מה יש לו לעשות. חדר, אם וזה... אין לחם, תאכלו עוגות. לא אני אמרתי את זה. זה עוגה זה... זה חתיכת עוגה. זה פטי בר הדבר הזה. בוא'נה, זה עוגת לוטוס, אחי. זה פריחית הדבר הזה. זה עוגה 3 מה קרה שכבות, לך? זה סברינה זה. סברינה זה. זה מעמול. We're about to go on camel ride. לא, אין, זה החיה הכי מכוערת בארץ. You smell like shit. You one ugly motherfucker. He stopped. He heard you. זה ספורט אקסטרים. Feels like bad sex. מה קורה חתיך? חוץ מפולניות, המתכת הזאת זה הדבר הכי קר שנגעתי בו בחיים שלי. I'm here with Rino Reigns. I'm here with the Amish King. לא, אני זקן מדי לחרא הזה. כאן היו מצלמים את הסרטים האירוטיים. יש כאן מצלמה נסתרת. Hey mama. Cheers. Turn around, stick it out, show the world you got a bubble butt, bubble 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 butt, bubble butt, bubble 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 butt, bubble butt. What's the money down there? Let's take a selfie. לסיום, 2 officers, 1 cup. מה קורה נסיכים ונסיכות? זה שוב יניב. אם אהבתם את הסרטון, תלחצו כאן על הסאבסקרייב ותוכלו להישאר מעודכנים עם עוד קטעים שלי במסע אחרי הגג האולטימטיבי. פיס!